כל החיים שלנו אנחנו מנגדים לאנשים שרוקדים. עצם זה שהם שוכבים, מוציאים מהסיסטם את העניין של התנועה, והכל נהיה רק במיינד, פתאום לא צריך להרקיד, וזה מוציא משהו מאוד מאוד אחר מהניגון שלך. יש איזה כוח מאוד גדול במוזיקה אלקטרונית למונוטוניות. אבל כששוכבים ולא יכולים לרקוד ולא יכולים לזוז, אז המונוטוניות יכולה גם לאטום. כל הרגישות לתדרים של המוזיקה, כמו שאתה עושה מסאז', אתה מפעיל אזור שאתה מזרים אליו דם, מפעיל איזה תדר שהוא קצת מציק, הריכוז הולך אליו, ואתה יכול טיפה לפזר אותו משם. אז לידת מחשבות בין מקום שהוא יותר נוזלי, למקומות שהם יותר דורשים את תשומת לב להתעמק בשקט שלו. במדיטציה יש כל מיני סוגים של רגעים. אתה מאבד את הזמן, אתה מאבד את התחושה, ויש גם רגעים שאתה קצת נלחם. אפשר להגיע למקומות מאוד רחוקים, ואפשר לצאת למסעות, אפשר גם לחוות חוויות לא כל כך נעימות, לקבל החלטות. יש משהו סופר אינטימי בלראות אנשים שרועים על מזרונים לפניך בעיניים עצומות, וממש מקשיבים וסופגים את המוזיקה עמוק לתוכם. אני חושב שלמוזיקאי יש להם היכרות טובה עם הפעולה של רמקולים בחללים סגורים על קהל. ואתה יכול לזמן קצוב וקצר לפעול על אנשים בעזרת צבים ותדרים. את הנסיעה של הגוף בתוך זמן, בתוך סאונד. יש סאונדים שלך לא יאמרו כלום, אותי מאוד יפעילו לשלילה או לחיוב. העניין הזה לדעתי בין סאונד לתודעה הוא לא אבסולוטי. הוא עדיין נשען על ניסיון קודם, על משמעויות של זיכרונות של סאונד. שהצלילים לא נעימים, צורמים, התדרים לא טובים, אני ממש מרגיש לא טוב. ואני חושב שאנחנו, בתור בני אדם בכלל, אנחנו צריכים לשים לב לסאונד. יש איזה סוג של פולושן של סאונד, לפעמים שאפילו לא שמים לב אליו, וזה משהו שהוא כל הזמן נכנס לנו לתוך הגוף, מעדד בפנים. יכולים לעבור ימים שלמים עם צלילים לא נכונים, ולא להבין למה אנחנו לא מרגישים טוב. אני חושב שזאת חוויה מיוחדת, לא שגרתית, אין הרבה הסחות. אף אחד לא מסתכל עליך, אתה לא מסתכל על אף אחד, אין טלפון, אין תנועה. ואפשר להגיע למקום מאוד עמוק, ואתה עושה את זה בחדר של מלא אנשים שעוברים את אותו דבר באותו זמן. בעיניי זו חוויה מאוד חזקה, מאוד מיוחדת.